באמת, היא אומרת, התאמנה עד שהיא למדה לכתוב על המכונה, והיא נכנסה לעבודה שם, וזו הייתה הצלת חיים בשלב הזה בשבילם, כי התנאים שלהם היו הרבה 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 יותר טובים. קודם כל, היא קיבלה מדים נקיים. דבר שני, היא קיבלה נעליים. דבר שלישי, הם אפילו קיבלו מברשת שיניים, ואפילו אפשרות להתקלח, ומטפחת ראש וסינר גם כן. עכשיו, מדוע הבנות האלה קיבלו את התנאים האלה? בגלל שהם באו במגע ישיר עם הנאצים. הם לא רצו להידבק מכינים, הם לא רצו להידבק במחלות. אז הבנות שהיו איתם בקשר יומיומי, נתנו להם תנאים מעודפים ושמרו על ההיגיינה שלהם, כדי שלהם לא יהיו כינים, שהם לא ידבקו בטיפוס, שלהם לא תהיינה מחלות. אז זו הייתה הצלה של הבנות האלה שעבדו במשרד. ואיפה הם ישנו? חזרו לצדים? זהו, לא. אז הם קיבלו גם מגורים, וזה בנוסף, נכון שאת שואלת? הם קיבלו מגורים בבניין הצוות. אני לא יודעת מי שהיה כאן באושוויץ, אבל זה בבלוק הראשון שנכנסים, ממש במבנה אמיתי. הם ישנו שם על דרגשים, שתי קומות, והיו להם בסך הכל תנאים סבירים. שנייה אחת. אני רוצה לצטט לכם משהו משאימא כתבה בעדות שלה, כי זה באמת מציין את מה שזה. עכשיו, מה הם עשו במשרד? זה לא הייתה סתם עבודה משרדית. הם משבע וחצי בבוקר עד שבע בערב הדפיסו תעודות לתיקים, אלפי תיקים, שבהם ציינו ממה מתו האנשים במחנה. וכך מספרת אימא. בתעודות היה מותר לרשום רק אחת מתוך חמש סיבות מוות אפשריות. דלקת ריאות, הרעלת דם, שחפת, נורה למוות תוך ניסיון בריחה ובצקת. מה זאת אומרת? הכל היה פיקטיבי. איפשהו אנשים הרי מתו כל הזמן, אבל הגרמנים האלה היו צריכים לרשום מי מת ולמה. חשוב היה להם. תיעדו כל בן אדם, המציאו לו את זה. וזה מה שהם עשו שם במשרד. היו שם, לא יודע כמה, זה היא אף פעם לא אמרה לי כמה מזכירות היו, אבל הספר הזה, Secretaries of Death, זה כתבה לאורה אש שלי, שהיא חוקרת שואה, והיא באה לראיין, ראיינה אחת מהבנות האלה ששרדו, ובאנגלית הכל, ועם תמונות שלהם, ויש פה עדות גם קבועה של אימא. אז גם מזה אנחנו הוצאנו הרבה מאוד פרטים. וזה מה שהיא כותבת, רגע, עוד לא גמרתי את הציטוט הזה. בדודה של אימא של מוש. מה זה? לא, אבל בדודה של אימא של מוש. אה. נכון. דרך אגב. מאי באותו חבר. כן, כן. נכון, אז דיברנו על זה כבר כמה זמן. רגע. אוקיי, היינו, ואז היא אומרת, היינו בחשש מתמיד שמשום שידענו יותר מדי, פחדנו שלעולם לא ייתנו לנו לצאת מהמחנה בחיים. והקצין האס-אס קירשנר הזהיר אותנו מראש, אם תספרו על מה שקורה כאן, סופכם לצאת את דרך הערובה. אמנם היינו האליטה של המחנה, אבל בדיוק כמו זונדר קומנדו, חששנו שבכל רגע עלולים לקחת אותנו לתאי הגזים. כך שסכנת המוות ריחפה עליהם כל הזמן באותה מידה, גם כשהיו להם תנאים יותר טובים. וזו באמת הסיבה, אגב, שהם שרדו שנתיים וחצי. כי אחרים לא הצלחו לשרוד בתנאים אחרים. עכשיו אני חוזרת לסיפור הסידור, שאימא, שפתחתי אותו, ואנשים שקצת איחרו לא שמעו אותו. הסידור, זה היה החלום של אימא, שהיא תשיג איזשהו סידור. כל כך אהבה להתפלל. והיא הלכה לקומנדו קנדה. קומנדו קנדה, מי שלא יודע, היה המחסנים, הקומנדו, האנשים שעבדו במחסנים שכל המזוודות וכל הרכוש של היהודים הגיעו לשם ועברו מיון. ושם בשחור השעה תמורת לחם, תמורת משהו, להשיג מה שצריך. כך אמא השיגה נעליים וכך היא הצליחה להשיג את הסידור.
וכשהיא באה עם הסידור הזה לדודה שלי, הדודה שלי כמעט התפלצה, כי הדודה שלי הייתה כל הזמן בחרדה איומה, ואימא שלי היה לה יותר תעוזה, יותר אומץ. והסידור הזה נשאר אצלה כמעט כל ה... כמעט לאורך כל השנים שהייתה באושוויץ. אבל כדי שלא יתפסו אותה, אז בלילה זה היה מתחת למזרון, ביום היא לקחה את זה איתה למשרד, ושמה את זה בסל של הניירות. וכיסתה את זה בניירות. יום אחד נכנס, וככה היא פחדה שיעשו איזה בדיקות במיטות שלהם ויחפשו. יום אחד נכנס המפקד שיקור והשתולל, והתחיל לצעוק עליהם, ובין השאר נתן בעיטה לסל ניירות, וכל התכולה התפזרה, בעיטה הסידור, והסידור התגלה. הוא אומר, מה זה הדבר הזה כאן? מה זה הסידור? ואמא הבינה שאם היא לא אומרת, נותנת איזה תירוץ טוב, אז כל הבנות, היא לא מגלה שזאת היא, אז כל הבנות יישאו באשמה. והבריק לה רעיון באותו רגע, והיא אמרה לו, תשמע, אני מצאתי את זה בדרך, והבאתי את זה וזרקתי את זה לפח. הוא נרגע וזה עבר בשלום. וככה הצליחה להחזיק את הסידור הזה עד צעדה. נשאר בידה? כן. הוא לא זרק. הוא לא זרק, היא זרקו את זה לסל, כאילו זה הולך לפח. והוא נשאר בידה עד שהיא צעדה בצעדת המוות, שם זה נעלם לה באיזשהו מקום שהם נחו, הם היו רצושות לגמרי, וזה נעלם לה שם בתוך החציר או בתוך משהו. אז זה סיפור הסידור. הסיפור הבא שאני רוצה לספר הוא גם קשור ליהדות שלהם. הם השתדלו מאוד לשמור כמה שהן יכולות על החגים, על קצת יידישקייט. אז זה לא היה פשוט, אבל הגברים ידעו טוב לחשב את הימים, וידעו איכשהו להגיד להם, מחר פורים, עוד שבוע פסח. כאילו, כשהם עברו במסדרים ועברו לידם גברים, אז הם זרקו להם כאלה התראות. כך שהם כן ידעו פחות או יותר מתי חלים החגים, ואמא החליטה שבפסח היא לא אוכלת חמץ, היא לא אוכלת לחם. אז מה עושים? היא אספה תפוחי אדמה שבוע מראש, וגם הצליחה למכור את הלחם שלה בשביל תפוח אדמה. עכשיו, הם קיבלו כל יום לחם עם מרגרינה בבוקר ואיזה כוס תה, בצהריים נתנו להם עוד איזה משהו שאני כבר לא זוכרת בדיוק, ובערב עוד פעם לחם ומרגרינה ותה, ובימי ראשון הם קיבלו תוספת של פעם גבינה, פעם אפילו בשר, נתנו להם בשר. ימי ראשון קיבלו איזה צ'ופר. אז אמא החליפה את הלחם בתפוחי אדמה ואספה אותם שבוע ימים, ובפסח הם אכלו תפוחי אדמה. הם אכלו תפוחי אדמה, ואחרי פסח כל הגוף של אמא שלי מתמלא בפריחה, כולה פרחה, וכמובן לא משאירים אותה כך, ישר לחדר חולים. והיא נכנסת לחדר חולים והם לא יודעים מה לעשות, מה זה, מי זה, אבל תוך כדי פתאום יש צעקה, מנגלה בה. והרופא אומר לה, תתכסי, תעלי למעלה למיטה, תתכסי מעל הראש ואל תזוזי. והיא שוכבת למעלה, מכוסה על הראש, ולא זזה, ומתפללת, השם הושיע נא, השם הושיע נא, והשם הושיע אותה. ומנגלה עבר, לא ראה אותה, והיא ניצלה. רופא פולני, דווקא רופא פולני. והיא אומרת הוא היה אסיר, היו שם אסירים פולניים גם כן, כמויות. ואז היא אומרת ואז האחות שאלה אותה, מה אכלת? אז היא אומרת, אכלתי תפוחי אדמה. זאת אומרת, נו, אכלת תפוחי אדמה, זה לא היה בקירור, זה לא היה טרי, אז הנה, זה הסיבה. תוך יומיים הכל עבר, והיא חזרה לעבודה. הם גם ניסו להקפיד, קצת להרגיש את השבת, אז הם הצליחו להשיג קצת נרות, איזה נרות, בדלי נרות, והדליקו וקיבו מיד כדי שלא יתפסו אותם, וברחו ואמרו יופי השבת נכנסה. והם יצרו קשר גם עם שתי נשים שעבדו במכבסה, שתי נשים יהודיות מגרמניה, שלימים אני פגשתי אותם בחפץ חיים, לא יאומן, ואמא פתאום הייתה בשוק שהיא פגשה אותם. שתי נשים שהיו חברות בחפץ חיים, והם עבדו אז במכבסה, והם הגניבו להם כל פעם מטפחת ראש נקייה וסינר לכבוד שבת, שיהיה להם משהו יותר... אז ככה הם הצליחו לשמור איכשהו על,
על היהדות שלהם. ועוד אימא מספרת שהם לא אכלו את הבשר. הם החליפו אותו בלחם, יש בנות אחרות שכן אכלו, לא היה אכפת להם, אבל הן שתיהן הקפידו לא לאכול בשר. וזה לא פשוט בתנאים כאלה. הסיפור מסתיים בזה, לא מסתיים עוד, שהרוסים מתקרבים והגרמנים אוספים את כולם ולוקחים אותם לצד המוות לכיוון גרמניה. ודודה שלי חלתה בדיוק בטיפוס והייתה בחדר חולים. ואמא אמרה לה, את באה איתי, אני לא משאירה אותך פה. אז היא אומרת, לא, אני לא באה, אני די, אני אין לי כוח, אני נשאר. ואמא לקחה אותה, הצליחה להשיג בשבילה עוד זוג נעליים מהמפקד. אמרה לו, אני צריכה בשביל אחותי נעליים, והוא הצליח להביא לה. ומה שעוד לא סיפרתי לכם, סליחה, שהיו להם גם מותנאים במשרד טובים, הם הצליחו לקבל ולכתוב גלויות החוצה למשפחה. הם כתבו לארוס של דודה שלי גלויות, ואנחנו נראה את זה אחר כך בסרט, גלויות, והוא שלח להם בחזרה אפילו חבילות קטנות. אז זה היו באמת צ'ופרים נוספים שהיה להם בתנאים שהם חיו בהם. ואז הם יוצאים לצעדת המוות והם עוברים בשלג שלושה ימים בלי לאכול, בלי לשתות, בלי כלום, רק בשלג. זה היה חורף. ושלושה ימים עד שהם מגיעים לרכבת. הדודה הייתה ממש תשושה ואימא איכשהו סחבה אותה וסחבה אותה בכוחות. באמת אי אפשר להבין את זה. ואז מגיעים ויש רכבת כבר שממשיכה להביא אותם לתוך גרמניה. למחנה בתוך גרמניה, והם עולים על הרכבת, והרכבת הזאת עוצרת ונוסעת ועוצרת ונוסעת, ותחנה אחת שהיא עוצרת, הם רואות מרחוק שתי נזירות מחלקות לנוסעים אחרים, מרק, שתייה, והן מסמנות להם לבוא אליהם, הן באות אליהם, מתקרבות אליהם והן אומרות, נו, אלה יהודיות בגרמנית, בואי נלך מפה, ומסתלקות ולא נותנות להם שום דבר לאכול. ואימא, זה כל כך חרה לה, שהתקרית הזאת, היא סיפרה לנו אלפי פעמים. זה פשוט, איזה תת אנושיות. אפילו אנחנו שהיינו כבר זקוטים, וכבר לא היה לנו שום כוח, נזירות לא היו מוכנות לתת לנו. והן מגיעות, משם מגיעות למחנה, ומהמחנה שם הם לא היה להם עבודה, וזה היה מאוד קשה. אמרת, היה יותר גרוע שלא הייתה עבודה, מאשר שהייתה עבודה. אבל הרוסים מתקרבים ומשחררים אותם. הם היו במחנה שקראו לו נוישטט גלבה. לא יודעת בדיוק איפה זה, אבל שם הם היו. את כל החולים השפזו מיד בבתי חולים. נוישטט, כן. השפזו את כל החולים. השם שלנו היה נוישטט. השפזו את כל החולים, וכמובן הדודה הושפזה, ואימא ישבה לידה ולא זזה ממיטתה. והיא אומרת שבפעם השנייה שהדודה הצילה אותה, מפני שהרוסים השתוללו ברחובות, אנסו בנות בלי לרחם על ימין ועל שמאל, כל מי שמצאו, וזה שישבה לידה בבית חולים והיא לא זזה מהמיטה שלה, הציל אותה פעם נוספת בזכות הדודה. אחרי שהתחזקה דודה ואימא התחזקה, היא מספרת כל מה שהם מצאו בדרך, אבל לא משנה, הם נסעו דרך פראג, חזרו הביתה. חזרו לפרשוב, וכמובן מוצאים בית ריק. אבא ואימא שלהם נלקחו והושמדו באזור לובלין. האימא האמת היא נפטרה ממחלה, מדיפטריה, והאבא נורה, הסבא, הסבא והסבא. איפה הם יודעים? כי אותם היו עוד צעירים, באותו משלוח היו צעירים שעבדו שם, והצעירים, קודם כל, הסבא הצליח לשלוח גלויה לפרשוב, לקרוב משפחה שעוד היה, וכתב, עטרת ראשינו נפלה. ולשם שהסבתא שלי קראו ארנקה, ארנקה זה עטרה. ואז כבר ידעו את זה, קיבלו את הגלויה הזאת, והגלויה הזאת הצליחו איכשהו להודיע את זה אפילו לארץ. הדוד שלי בארץ ידע מזה, שהיא נפטרה. אבל היו שם גם צעירים מפרשוב מאותה עיר שנשלחו ביחד איתם, והם עבדו בחווה חקלאית, והם יצאו בבוקר לעבודה וחזרו בערב,
ואז יום אחד בערך כשהם חזרו, לא היו יותר מבוגרים בעיר הזאת, קראו לעיר הזאת דבלין אירנה. דבלין אירנה. אני הייתי שם עם הבנות, שהיינו במסע עם פולין, עם הבנות של האולפנה, אז עברנו לי על זה, ואז אני רואה במפה, אני רואה דבלין אירנה, אני אומרת לצ'ילי, צ'ילי, פה הסבא וסבתא שלי הגיעו, אנחנו עוצרים פה. כמובן, נכנסנו, כאילו היינו אומרים רק לעבור על יד הכביש, נכנסנו פנימה, לא שמצאנו משהו, הלכנו לשאול ומודיעים, שום דבר לא ידעו מה להגיד לנו, אבל עמדנו שם ובאיזה אנדרטה שם הדלקנו נר זיכרון וזהו. בכל מקרה, ואחת מהצעירות האלה שהייתה איתם, לימים הייתה ניתה דודה שלי, התחתנה עם אח של אבא שלי, אז היא סיפרה לנו. הם הגיעו לפרשוב, והבית ריק כמובן, הערבים היו מוצאים. האישה גויה שההורים מסרו לה את הבית לשמור, אמרה לאמא, הבית שלך, את יכולה להיכנס, בואי תשני פה, היא הלכה לישון, ומעל הראש שלה היה תמונה של ישו, עם הצלב. ואמא אמרה שהיא לא ישנה כל הלילה, ובמחרת הלכה לחפש מקום אצל איזה קרובת משפחה, מלבד שלא תישן עם הישו ועם הצלבים. ואחר כך היא החליפה איתה איזה דירה, ואחר כך הייתה לה איזה דירה קטנה יותר, לא משנה. הדודה נסעה לברטיסלבה להתחתן, כי היה לה ארוס, והתחתנה איתו, ואמא נשארה לבד בפרשוב. ומה עושים? צריך להתחתן. היא הייתה כבר בת 28, 9, היא הייתה כבר מבוגרת. והייתה שם דודה של אבא שלי בעיר, שהכירה אותה, כי הייתה באותה עיר, ועשתה את השידוך ביניהם, וב-46 אבא ואמא התחתנו, 47 אני נולדתי. וגרנו בהתחלה בכפר של אבא שלי, בסטרה לוגוניה, ואחר כך עברו לפרשוב, חזרו לפרשוב, כי זה סיפור אחר, הייתה עלילת דם על הסבא שלי שם. אבל ב-49, כמובן, ברגע ששמעו שקמה המדינה, הגישו בקשות לעלייה לארץ, ועלינו לארץ, שלושתנו. אני לא רוצה לפספס, אני לא יכולה לספר בסיפור הארוך הזה, גם סיפור של אבא שלי והמשפחה שלו, זה סיפור לערב שלם גם, כן? אבל אני חייבת כמה מילים להגיד גם על אבא. אבא בא לי משפחה מאוד גדולה, עם 9 ילדים, כשמשהו מאוד מאוד לא רגיל ולא אופייני היה בסיפור שלהם. מתוך 9 ילדים שרדו 7, סבא וסבתא נותרו בחיים, הילדים הצילו אותם, 5 נכדים נותרו בחיים, ועוד גיס אחד גם כן. זאת אומרת שרוב המשפחה ניצלה, וזה סיפור מאוד מאוד גדול על כל המשפחה. אני רק רוצה לומר שאבא שלי גם נתפס באיזשהו שלב, אבל הצליח באיזה טריק של המשפחה, בתושייה גם של המשפחה, לצאת מהמחנה, והוא הצליח לקבל שוב את הווינים כזאת, את התעודת עבודה, ושרד עם זה עד 44. ב-44, כשהגרמנים פלשו לסלובקיה, כל היהודים שוב התחילו להתחבק, שום דבר לא עזר כבר, ואז הוא והאחים שלו הצטרפו לפרטיזנים. הם היו 4 אחים בפרטיזנים, 5 אפילו פרצי, 5 אחים הלכו לפרטיזנים בכל מיני מקומות, חלק לעשות נתן עם הסלובקים, חלק לפולנים, לרוסים, ובזכות זה הם הצליחו להציל את ההורים, הם הכביעו אותם, ובאמת, ברוך השם, רוב המשפחה עלתה לארץ ב-49. הוניג. פניג בשביל היתם, זה הניג, אבל זה, כן. עלו לארץ, רוב המשפחה שלנו כאן, וזה סיפור כאילו ממש בפני עצמו, ואני לא אפרט בזה יותר מדי. אני עוד סיפור אחד קטן על אחי מנחם. מנחם יצא לישיבת ההסדר של ישיבת הכותל, ואחרי שנה צריכים להחליט אם מתגייסים או הולכים, ממשיכים בישיבה. ואבא שואל אותו, נו מנחם, מה החלטת? מה אתה עושה בשנה הבאה? אז מנחם אומר, אני עוד לא החלטתי. ואמא מתפרצת ואומרת, הוא מתגייס באוגוסט.
ואבא שותק, ואימא אומרת, זהו, אתה מתגייס באוגוסט. ומנחם אומר, החלטתי לא להגיב. לא הגבתי, ובאמת, בסופו של דבר הוא התגייס באוגוסט, ויצא, וכשהוא חוזר בפעם הראשונה מהטירונות עם המדים, אימא מתנפלת עליו, מחבקת אותו, מנשקת אותו, בוכה, ואומר, אימא, מה קרה? אז היא אומרת, אתה לא יודע איזה מה שאתה עושה לי. כשיצאנו מהאושוויץ, אני נדרתי נדר, שאם יהיו לי ילדים, הם ילמדו להגן על עצמם. ועכשיו אתה מימשת את הנדר שלי. ואני כל כך גאה בך ובמדינה שלנו, וזהו. וככה, זאת הייתה אימא שלי. הדודה נשארה עלתה איתנו, עלתה עוד לפנינו לארץ, והם גרו בשכנות, אחד אגרנו ליד אחד ליד השנייה, בבקה, בירושלים, והיא נפטרה שנתיים לפני אימא שלי. כמה שהיא הייתה, הם נפטרו בערך באותו גיל, כל השלוש אחרים. ב-93 אחרים. כן. עכשיו עשינו יום הזיכרון, שנה לאימא.